אז כאילו אנחנו ביחד. אתה הזמנת צימר? אתה הזמנת אותי לצימר? אז כן, אנחנו ביחד כבר מהצימר. איזה שבוע, כאילו. הזמנתם? לא, אנחנו מתים להזמנת. כן, באנו לחגוג, אנחנו שבוע יחד. עשיתו יותר. תודה. מה, אני יכולה להגיד לך משהו ואתה לא תלחץ? רגע, נכון. אני חושבת שאנחנו לגמרי מוכנים כבר לטוס ביחד. קודם כל אני הולך איתך בראש, שתדעי שבטיסות הבן אדם החכם מה שיש. בטיסות. כל הפנטזיות עולות לי באוויר. שאתה בטיסה. מי זאת? מי זאת מתקשרת אליך עכשיו באמצע הלילה? מי זאת? Yeah. 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine that I really want to make you mine. And you let that in. Look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't...